הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים באיידרא רבא, שיעור מספר 31, עמודים קלמד עד קלמד ב'. אנחנו באות רשת ו', המשך המאמר, אינין דזיר אנפין. גם נתליטה, אחרי שלמדנו על הגוונים, בית הגוונים הקודמים של העין, הגוון השלישי, אחר כך נחזור עליהם, גם נתליטה ירוקה עד ירוקה, דחל לביסת עם כל ירוקין, ובסוחר עני, דהו ירוקה, אסחר וטרן חוטין. חוט הסומקה, לסתר אחד, וחד חוט האוחמה, לסתר אחד, והקיפין להו ירוקה. רשת דבר בסולם. הגוון השלישי שבעין, הוא ירוק שבירוק. הכולל וסותם, כל הירוקים. הוא מסביב, הירוק הוא, מסבבים בית חוטים. חוט אדום לצד אחד, וחוט שחור לצד אחד. הוא מקיפים את הירוק הוא. מפרש שלנו בעל הסולם, פירוש קצר על העניין. אחר כך נראה הרחבה בפירוש. הירוק שבעין הוא סוד קו אמצעי. שהוא כולל בתוכו ימין ושמאל. והדינים שבהם, ולהיות שיש בקו שמאל בית מיני דינים, שם סומק מחמת עצמו, אדום מחמת עצמו, והוא חם מחמת, שחור מחמת המלכות שנתערבה בו. על כן, כולל גם הוא את שניהם, ויש לו בית חוטים, אדום ושחור. כי הוא כולל בתוכו את בית הדינים הללו, הדין של צד האדום והדין של צד השחור. ובסוחרני, מסביבו, דהו ירוקה, הסחר מסובבים טרן חוטים, בית חוטים. מסביב הירוק מסובבים בית חוטים. ומה שהוא ירוק שבירוק, הכולל בתוכו וסותם כל הירוקים, כבר נתבהר לעיל באות רשות ג' בגוון סומק, בגוון אדום. גם שם ראינו שהאדום הוא אדום שבאדומים שסותם את כל האדומים. אז אותו דבר פה אומר, שהוא מטעם שהגוונים דעין הם שורש כל הגוונים שבכל המדרגות. כמו שהגוונים שבחוכמה שבעין הם כוללים את כל הגוונים שאחר כך יהיו באותה מדרגה. כמובן שהדברים האלה עדיין סתומים מאוד, אבל לפחות דבר אחד יכול להיות לנו ברור מאוד, שכרגע אנחנו מדברים על ירוק שהוא קו אמצעי. ובתור קו אמצעי הוא צריך לכלול, מראה לנו את שתי הבחינות שמאל שהוא כולל, אבל הוא כולל כמובן גם ימין, וצריכים לראות את הימין שהוא הלבן, איך הוא כולל אותו. רשת את זין. עוד רשת את זין. אחד יתגלה חיברה ויסתחרה עינה, כולנו גוונין למשתכחין ומשתכין לטאטה. לית חזה בא ראו חיברה דנעיר מעתיק יומין, ונעירין מיניה כולנו דלטאטה. וכשנגלה הלבן שבעין, והעין נתגלגלה, הובא לשליטת הלבן, אז כל אלו הגוונים האחרים אינם נמצאים אז. ומשתכים למטה ולא נראה בעיניים, חוץ מגוון לבן הוא המאיר, מעיני עתיק יומין לעיניים דזיר אנפין. שהרי אמרנו שהלבן של דזיר אנפין לא יכול להאיר בלי הלבן שבא מעריך אנפין, שהוא המקור. הוא מאירים ממנו כל המדרגות שלמטה. פירוש. הלבן שבעין הוא סוד קו ימין. וכבר נתבהר לעיל שהוא נגלה רק על ידי הסתכלות בלבן דעין של ארי חנפין. ואין לבן בעיניים מבחינת עצמם. עין שם. יש הערה לרבש בסוף, אני אקריא אותה מהספר. מה הוא כותב? הוא כותב, הלבן שבעין עושות קו ימין וכו', ואין לבן בעיניים מבחינתם עצמם. פירוש, מטעם שעין הוא סוד חוכמה, וחוכמה נבחנת לשמאל. חוכמה היא בחינת לבן,
ו? מטעם שעין הוא סוד חוכמה, וחוכמה נבחנת לשמאל. אוקיי. אז עין הוא סוד חוכמה, וחוכמה נבחנת לשמאל. אז איך אני יכול להגיד שיש לבן? לבן בא מריחן פין שהוא, גם השמאל אצלו הוא לבן. רשיות זין. עוד רשיות זין, ולת גב נא איתך זיהה בא ראו חברה בלכודוי. ובגין כך הסתלקו כל מריון דסומק אבו חמה, דילון תאומין כחדה. עדה עוד הכתיב שנייך כדרך הקצובות שעלו מן הרחצה שכולם מתאימות. מהי מן הרחצה? מהו הזכות הדהנה הקדיש העילה שכולם מתאימות, מתערבן דבדה ודבקן דבדה. ומה דאמר שנייך כדרך הקצובות ואת אמרת שכולם מתאימות, כלומר חברה דילון כאו חברה דיינין, כדה סחן וחברתה דהנה העילה. רשיות זין, ואין שום גוון נראה, רק אותו גוון לבן בלבדו. ומשום זה נסתלקו כל בעלי האדום והשחור, שהם תאומים יחדיו. כלומר, שנראות שוות זו לזו, ולא ניכר שהשחור הוא בחינה אחרת מהאדום. מדוע? כי הגוון השחור אינו מעיד רק על הליקוי הכפול שבו, ולא על משהו מבחינת מלכות ולא בינה. זה שכתוב, שינייך כעדר הקיצובות שעלו מן הרחצה. מתאימות, מהו מן הרחצה? היינו, מהרחיצה היא של עין הקדושה העליונה דרך אנפין. שהיא רוחצת בלבן, שעל ידי זה שולט הלבן לבד, שכולם מתאימות. היינו שמתערבות זו בזו, מתדבקות זו בזו, עד שנראות כתאומים השחור והאדום. למה? שאין הפרש ביניהם. מה שאומר שינייך כעדר הקיצובות. שמשמע שיש קצבה והיכר לכל אחד ואחד מהם. ואתה אומר שכולם מתאימות, שמשמע שאין היכר. הפירוש הוא שהכתוב בא לומר שהלבן שבשיניים הוא כמו הלבן שבעיניים. מה מיוחד בו? אומר כעת שרוחצות בלבן של העין העליונה שאז נקראים כעדר הקצובות, ואין פירוש שיש קצבה והיכר בין גוון לגוון. פרש בעל הסולם יותר, כי הוקשה לו. כיוון שהשחור שבא עם סוד גילוי המלכות דמידת הדין, הרי בכל מקום שמלכות זו מתגלה, מסתלקים משם האורות. מכיוון שמידת הדין שולטת. ואיך יש אור חוכמה בעין שהוא סוד הראייה אם יש שם את הדין שהוא השחור? וזה שכותב, ולד גבנה התחזיה ברא הוא חברה בלכודוי. דהיינו שאין אז שליטה אלא לחסד לבד. אז אפילו שיש שחור, לא הוא שולט שם. אלא ברגע שהיא רוחצת בלבן של ערך אנפין, אותה עין, אותה חוכמה של זעיר אנפין, רוחצת בלבן של זעיר אנפין, מקבלת ממנו את ההתבטלות, או היא מתבטלת אליו, אז היא מרגישה את אותו לבן שבא, את אותו לבן גם כשולט אצלה. בעצם משתמשת בכוח של ערך אנפין. ובגין כך, הסתלקו כל מריון דסומקה, ואוכמה, מסתלקים כל המראות של האדום ולבן, אדום ושחור. דהינו תאומים כרד, שהם נראים כתאומים יחד, כאחד, שמחמת שליטת הלבן נסתלקו ביחד כל בעלי
מראון, כל בעלי האדום והשחור, שהם תאומים ודומים זה לזה. כלומר, החסד והדין, הם הפכים זה לזה. שבשליטת הדין, עכשיו אנחנו צריכים לראות מה שולט. שבשליטת הדין, מסתלק החסד, שליטת החסד, מסתלק הדין. אז מה שולט? תלוי. אם ריחנפין שולט, ואני מקבל את הלבן מלמעלה, אז החסד שולט, אז מסתלק הדין. ומבחינה זו, כשהחסד שולט, אין לפרש מאיזה צורה הוא הדין. הרי בין כל מוכר הדין לא שולט, אלא החסד. אז מה זה משנה לי איזה דין יש שם? אז כמו שבן אדם, עכשיו מה ששולט אצלו זה הרגשת הסובע. אז מה זה משנה עכשיו איזה אוכל אני אוהב? עכשיו אני סבר. מבחינה זו אין לפרש מאיזה צורה הוא הדין. אם מדינים דתחורה, או מדינים דנוקווה, או ממנולה, שמבחינתה זו, כל מיני הדינים הם שווים ותאומים. עכשיו, בשליטת החסד, הם מסתלקים יחד. ומשום זה, בעת שליטת הלבן, אין מבחינת מלכות במידת הדין ניכרת כלל בשחור שבעין. אלא כל ההפרש, מסומקה לאוחמה, מאדום לשחור, הוא שהאוחמה. דיינו, השחור הוא ליקוי כפול מסומקה, מאדום ולא יותר. ועל כן אין כוח מידת הדין שבאוחמה ניכר, ואין אור חוכמה מסתלק בסיבתו. למה? כי הלבן שולט. הלבן שולט, החסד שולט, לכן מתראה החוכמה. וזה שכותב, אדם עוד הכתיב, זהו שכתוב. שינה את קדר הקצובות שעלו מן הרחצה שכולם מתאימות ושקולה אין בהם. כך כתוב בשיר השירים. זה כאילו שבח יפה, מה, משבח את האישה על השיניים? יודעים ש... דברים אחרים משבחים, בודקים אותם בשיניים. שהפירוש הוא שהשיניים דומות לגוונים שבעין, הנקראים עדר הקצובות. בית שמקבלים הלבן מהעין העליונה דרך אנפין הנבחן לרחיצת הגוונים שבעין, והיינו שעלו מן הרחצה. עלו מערך אנפין. שאז כל הגוונים שהם אדום ושחור וירוק שווים זה לזה. ובחינת מלכות במידת הדין אינה ניכרת בגוון השחור להיותה מבחינת הסתלקות מחמת שליטת הלבן. ולפיכך, ושקולה אין בהם. כי אם המלכות, דמידת הדין, הייתה ניכרת בשחור שבעין, היו כל האורות מסתלקים. למה? כי היא מידת הדין. ואם מידת הדין שולטת, אז אור חוכמה לא יכול להעיר. והעין היא אור חוכמה, אז כל האורות היו מסתלקים. ועל כן היא נבחנת לשקולה מהעין כשהשחור רק מאיר בה. שמשקל את כל האורות. וכיוון שאינה ניכרת מחמת שליטת הלבן, אומר עליה ושכולה אין בהם. ושואל, מה שאמר, שינייך גדר הקצובות, שמשמע, שכן יש קצבה לכל גוון וגוון שבעין, כי על כן נקראים קצובות. אז אם יש קצבה, אז כן השחור יכול להעיר. אז למה אתה אומר לי, שאין קצבה ורק הלבן מאיר. ואתה אמרת שכולם מתאימות, כי דהיינו, כל הדינים הם כמו תאומים. למה? כי כולם יש להם עניין אחד, שהם לא נראים הדינים.
ואתה אמרת שכולם מתאימות, שיורא שאין בהם מפרש בין זה לזה. אז איך אתה מסדר את זה יחד, שאתה גם אומר שהן קצובות, ואתה גם אומר שהן מתאימות? הוא משיב. כלומר, חברה דילון, כי ההוא חברה דיינין. אומר, הלבן שבהם, שבשיניים, הוא כמו הלבן שבעין. כד, אסחן בחברתא דאינה אילה, כי שינייך כעדר הקצובות, סובב על גווני העין בעת שהלבן שולט בכל אחד ואחד, ולא על היותם משונים זה מזה. ועל זה אומר, שינייך. אז מה רוצה להגיד על השיניים? בשביל מה אבל הוא אומר על השיניים? אז אולי אפשר להגיד כך. למרות שיש פרטים כמו השיניים, והקצבה אומרת שיש פרטים, למרות הפרטים כולם לבנים. וזה צריך לומר שהוא יכול להגיד את שני הדברים יחד. כי אם רוצה להגיד שיש פרטים, אז בשיניים כן רואים את הפרטים. אז אם רואים את הפרטים, אז צריך להיות סיבה לפרטים הללו. ומצד אחד הם פרטים, מצד אחד הם לבן, ולבן מאחד את כולם. יש פה הערה של הרבש, מה הוא כותב? פירוש, בזמן שהתרחצו, נכנס הלבן בכל הקצובות, ועל ידי זה נעשו כל הקצובות מתאימות, אבל לא לפני הרחיצה. אז הרבש מוסיף לנו עוד דבר, שבאמת יש בהם פירוט. רק הפירוט הזה לא בא לידי ביטוי, מכיוון שהן רוחצות. זאת אומרת, על ידי הרחיצה, הפירוט הזה נפסק ביניהם. כן, תקרא את זה עוד פעם רגע. פירוש, בזמן שנתרחצו, נכנס הלבן בכל הקצובות. ועל ידי זה נעשו כל הקצובות מתאימות, אבל לא לפני הרחיצה. אוקיי, אז הם היו קצובות, אז אנחנו יכולים לפרש עוד משהו. שכשהם היו קצובות, אז היה לנו יותר. אז הם היו פרטים. אבל כשמאיר הלבן, אז הם נהיים שוב כלל. אוקיי. הלאה. רשיות חטא. עוד רשיות חטא. מדע זמינין למנדה צדיקאיה, למחזה ברוחה דחוכמתה, כי עד את אמרת כי עין בעין יראו, ומתי בשוב השם את ציון. וכתיב אשר עין בעין נראה אתה השם וכדין פקיחותא דאינין לתו. ואור הזה הלבן שבעין עתידים הצדיקים לדעת ולראות ברוח החוכמה. אתה לא צריכים לחכות שירד איזה לבן מלמעלה, אלא שצריכים לדעת באור, ברוח החוכמה, שהאדם מסתכל בחוכמה העליונה, בהשראה העליונה, ועל ידי זה יכול לראות את אותו לבן. כמו שנאמר, עין בעין יראו. דיינו, הערת הלבן של עין דרך אנפין, בעין דזיר אנפין. ועין למדנו שזה פתיחות דהנין, שזה התפשטות החוכמה, ההשראה העליונה. בשוב השם בציון. וכתוב, אשר עין בעין נראה את השם. ואז פקיחת עיניים הוא לטוב. אז יש פקיחת עיניים לטוב, ויש פקיחת עיניים לרע, חס ושלום. פקיחת עיניים לרע זה כאשר הדין שולט. וזה נקרא עין רע, ששם הדינים, הרצון לחוכמה יותר גדול מהחסדים. כאשר החסדים גדולים, והם מאפילים על כל הדין, אז ההשפעה שולטת, ואז זה נקרא עין טובה.
עוד רשיותת. עוד רשיותת, ואית פקיחות הדייני נתב, ואית פקיחות הדייני לביש. כמה דכתיב, פקח עיניך הורש וממותנו, ודחה לתב ולביש. וכתיב עיניך תראה לירושלים נווה, שענה נועל, בליצן, בליסה, את עדותיו לנצח, האחה לתב ולביש. דלה היית אבי, דה בלא דה. ויש פקיחת עיניים לטוב, ויש פקיחת עיניים לרע. כלומר, שבעת פקיחת העיניים דזירנפין, של המחשבה המודעת, יש אז פקיחת עיניים, מצד אחד לטוב ולפקיחה, ומצד אחד לרע, סליחה. אז יש פקיחה מצד אחד לטוב, ופקיחה מצד אחד לרע. כמו שכתוב, פקח עיניך, רואה שוממותנו. וגומר, הרי יש כאן פקיחת עיניים לטוב ולרע. וכתוב עיניך, תראה ירושלים, נווה שאנן, אוהל בל יוצען, יצען בלי, בל יסע יתדותיו לנצח. עוד פעם איך כתוב? פקח עיניך הורש, עיניך תראה ירושלים, נווה שאנן אוהל בל יצען, בל יסע יתדותיו לנצח. הרי יש כאן פקיחת עיניים לטוב ולרע, כי אינם נעשים זה בלי זה. מפרש בעל הסולם. פירוש, באותה העת, שהחוכמה נגלית בשביל הצדיקים, באותה העת ממש נגלו יחד עמה דינים קשים ומרים על הרשעים שרוצים להמשיכה ממעלה למטה. מה זה ממעלה למטה? רק למקום הפרטי של האדם. כמו שנתבהר לעיל, זה שכותב, ואית, פקיחות הדעיני לטב, יש פקיחת עיניים לטוב, ואית, פקיחות הדעיני לביש, ויש פקיחת עיניים לרע. פקיחת עיניים זה אדם פוקח את עיניו לראות את החוכמה, לראות את המציאות. למה אתה פותח את העיניים? האם לטוב או לרע? אומר שמלמעלה, בית פקיחות עיניים אלו נעשים בעת אחת. זה לא שני זמנים, זה זמן אחד. רק תלוי מי הוא המסתכל. שכתוב, פקח עיניך ורואה שוממותנו, והעיר אשר נקרא שמך עליה. ודהך לטב ולביש, וזה כאן לטוב ולרע. כי אומר, רואה שוממותנו, שזוהי פקיחת עיניים לרע. דהיינו לראות בשממה שהיא מחמת מעשים של הרשעים. אז למה אנחנו אומרים לה, בורא תראה את שוממותנו. אולי כי אנחנו רוצים להודות על רשעותנו. ואחר כך בעיר אשר נקרא שמך עליה. אם זה על שמך, אז היא פקיחת עיניים לטוב. כי זה הרי בא מטעם שמך הקדוש. דיינו לראות את העיר. וכן כתוב, עיניך תראה, תראה ירושלים נווה שאנן אוהל בל יצען, בל יסע יתדותיו לנצח. איך כאן לטוב ולרע? כי עיניך תראה ירושלים פקיחת עיניים לטוב, אוהל בל יצען וגומר פקיחת עיניים לרע. והכתוב נותן טעם, למה מגלה כאן השגחת הדינים? שהוא, כדי שהאוהל, שהיא השכינה, בל יצען, בל יסע יתדותיו לנצח.
דהיינו כדי להפיל אימה ופחד על הרשעים, שלא יפגמו בשכינה. במה הם פוגמים בשכינה? זה לא יתעביד דע בלי דע, בלא דע. שאי אפשר שיבוא הטוב להיות אור על הרשעים. כך גם על אדם עצמו. אתה רוצה ללכת בדרך הטוב, אתה צריך להסיר את הרע. אתה לא יכול לומר, אני אלך בדרך הטוב ואני אשאר עם הרע. לכן אתה צריך לראות שעצם הרצון שלך לראות את הטוב ולמשוך את הטוב מלמעלה, יחד עם זה, כשאתה מאיר את הטוב, פתאום האור מאיר בחדר. אז רואים את הדברים הטובים בחדר, אבל רואים גם את הדברים הרעים בחדרי ליבו של האדם. זה שכתוב, זה לא התעבד, דה בלא דה, לא נעשה זה בלא זה. שלא נעשה גילוי החוכמה לצדיקים, בלי גילוי דינים הקשים על הרשעים. ואנחנו רואים שלרוב, כשמישהו מגלה את האמת, לא אוהבים אותו. מדוע לא אוהבים אותו? מכיוון שזה מאיר לרשעים, שהם לא אמיתיים. זה שופך זרק אור על האדם ומראה לו איפה כישלונו. אפילו אם לא אומרים לאדם כלום, לא אומרים לו, תראה, אתה לא בסדר. אתה באופן אישי לא בסדר. רק אומרים, תראה, האמת היא שצריך לא לרדוף אחרי תענוגות אישיים. ומי שרדוף אחרי תענוגות אישיים, הוא מתנהג לא כראוי, לא כאדם. אז אם בן אדם רודף אחרי תענוגות אישיים, זה מיד מאיר לו, ולא נעים לו לשמוע את זה. אז הוא צריך להראות שזה לא נכון. ואם הוא לא יכול להראות שזה לא נכון, אז הוא צריך להראות שהאדם שומר את זה, הוא לא בסדר. כי הוא צריך איכשהו לתרץ את עצמו. אבל זה מאיר לו, מאיר לו את הכשל. לכן כל הרבה מאוד מהאנשים שגילו אמת בעולם, רדפו אותם. ואז באים ושואלים, רגע, אבל רדפנו אותם על דבר אמיתי. לא, צריכים לראות את הדברים שהם אמרו. הרי אם תסתכל באופן מידתי, זה דומה לאנשים אחרים גם כן. והרבה מאוד דברים, ואפילו פחות. אבל אותם שופטים ביותר, למה? כמו שראינו בנביאים, תראו איך שופטו את ירמיה הנביא. ירמיהו. למה כל כך? שופטו את בעל הסולם, בעל שם טוב, הרמב״ם, רשקף. עוד רשקף. תנא בצניעותא דספרא, מהו עיניך תראנה ירושלים לבי שאנן, וכי ירושלים לבי שאנן הוא, ורק תהיו צלק ילין בה, ובאתר תשתכח צדק לב שקית ולב שאנן הוא, אלא עיניך תראנה ירושלים לבי שאנן, לבי שאנן לעתיק יומין. איתמר, דהו עינה שקית ושאנן. אין לה דרך המה, אין לה דלא נטיל מהשגחות הדה, השגחות האחרה. ובגין כך כתיב, עיניך תראינה חסר יוד ולא עיניך. ומה דאמר ירושלים ולא ציון, אחי יצטריך להכפיה לדינה, להשתכח בה לרחמה עלה. למדנו בספר דצניותא, מהו עיניך תראי ירושלים נווה שאנן? וכי ירושלים היא נווה שאנן? והרי כתוב צדק ילין בה, שהוא דינים הנקראים צדק. ובמקום שנמצא צדק, אין שם שקט ולא שענן. אז איך אתה אומר, נווה שענן? יש שם צדק, יש שם דינים, הוא משיב. אלא עיניך תראינה ירושלים נווה שענן. הנה נווה שענן נאמר לעתיק יומין, כי העין של עתיק יומין שהיא כולה לבן, היא שקטה ושעננה. שאין משם דין כלל, ועין של הרחמים. עין שאינה נוסד מהשגחה של רחמים להשגחה אחרת של דין. למה? כי לצמאל הבא יתיקה. אין שמאל, אין דין בעתיק. ומשום זה כתוב, עיניך תראינה חסר יוד. ולא כתוב עיניך עין יוד נון יוד חף. למה? כי שתי עיניים דרך חנפין נחשבות לאחת.
ושיעור הכתוב הוא, אז זה כתוב כאילו בלשון יחיד ולא בלשון רבים. עיניך אמנם קוראים, אבל בלי י' בן הנון לחף סופית. כדי לרמז, שלמרות שאומרים ברבים, יש שם שמאל, אבל השמאל מתאחד בימין. שיעור הכתוב הוא שעין עריך אנפין, שהיא נווה שאנן תשפיע ותסתכל בירושלים, שהיא המלכות. מה שאומר ירושלים ולא ציון. דיינו שאינו אומר עינייך, עיניך תראה נציון. כך צריך להיות. למה? כדי לכפות הדין הנמצא בה, בירושלים, ולרחם עליה. שלמדנו שירושלים היא מבחינת מלכות, וציון היא מבחינת יסוד. כאשר רוצים לבוא לתקן את הדבר השלם שנקרא ירושלים, שיש עליה דינים, אז צריכים לרחוץ אותה בחלב שלמעלה, בלבן שלמעלה, בחסד. ולא בדם. כי מבחינת הרחמים שבמלכות היא נקראת ציון, ומבחינת הדין היא נקראת ירושלים. וכדי להמתיק מידת הדין שבמלכות, אומר, עיניך תראינה ירושלים. אז כל זה אנחנו רואים. איך העין, שהיא חוכמה ויש בה דינים, אם היא קשורה לעין העליונה של עריך אנפין, אז היא יכולה להתנקות מהדינים. ואפילו הצד השחור הזה שנקרא ירושלים. רש כף א'. רש כף א', בתנא כתיב, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה. ולזימנה דעת אשתקח בא עינך עד דרחמי, אינה דעתי כדעתי כי נדע ותכתיב רחמים גדולים אקבצך. כיוון דאמר רחמים מהו גדולים, אלא היית רחמי והיית רחמי. רחמי דעתי כדעתי כי נינו נקרון רחמים גדולים, רחמי דזר אמפי נקרו רחמים סתם, ובגין כך ברחמים גדולים אקבצך דעתי כיומין. ולמדנו כתוב, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה, ועד אחרית השנה. דהיינו, עיני זעיר אנפין, שיש בהם השגחה לטוב והשגחה לרע, שהוא סוד בית עיניים. אחת לרחמים ואחת לדין, ולעתיד לבוא, תמצא בה במלכות עין אחת של רחמים. שזה התורף של העניין. אז יש את מה שאפשר תמיד לעשות ולבקש, אפשר לדעת שגם כך יהיה לעתיד לבוא, שזה נקרא בזמן של יותר מעולם הבא, בגמר תיקון. ולא השגחה של דין שהוא. הוא הכוונה, ההשגחה של רחמים הוא העין של עתיקה דעתיקין, דיינו עריך אנפין. זה שכתוב, וברחמים גדולים אקבצך. שואל, כיוון שאמר רחמים, למה נאמר גדולים? היה יכול לומר, וברחמים אקבצך. אנחנו רואים שאומר, ברחמים גדולים אקבצך. מה זה גדולים? הוא משיב, אלא יש רחמים ויש רחמים. יש רחמים דעתי כדעתי כי הם נקראים רחמים גדולים. ויש רחמים דזירנים שהם נקראים רחמים סתם. ומשום זה, אומר הכתוב, וברחמים גדולים אקבצך. דהיינו רחמים דעתי כיומין. ואולי לפרש גם מה זה ואקבצך. זה שיקח את כל הגלות הזאת של הפירוד, או הפירוט הגדול, והפוך את זה לראייה דרך הכלל את כל הפרטים. כמו שלמדנו על השיניים שהן קצובות, מצד אחד יש להם קצבה לכל אחד, אחד ואחד, אבל כשהן מוחצות בלבן של העליון, אז כל הפרטים מתאחדים. עוד רש כף בית. רש כף בית, תנא בעני העינין, ביטרן גבלין מיניו, מסומקה ברוחמה שרן טרן דמעין. אחד ואי קודשק דקודשיני רחמה לישראל, אחי טרן דמעין, התבשמה בימה רבה. מה אני אמר רבה? ימה דחוכמתה אילה. כלומר,
ליצחו מחברה למבואה, דנפיג מחוכמתה רבה, מרחם לאו לישראל. למדנו באלו עיניים דזירנפין, בשני גוונים שבהם, דהיינו, באדום ובשחור שורות שתי דמעות. וכשרוצה קודש הקודשים לרחם על ישראל, מוריד שתי דמעות להתבשם בים הגדול. מהו ים הגדול? הוא ים החוכמה העליונה שסוד הבינה החוזרת לחוכמה. עוד פעם, מהו הים הגדול? גדולה זה חסד, ים זה מלכות. זאת אומרת, הוא ים החוכמה העליונה שסוד הבינה החוזרת לחוכמה. למה, איך הוא, מאיפה הוא לומד? אולי הוא לומד פה את הבינה, את הים כבינה. כן, לומד פה את הים כבינה. אז עוד פעם, מהו הים הגדול? הוא ים החוכמה העליונה שהוא סוד הבינה החוזרת לחוכמה. ושתי דמעות שמוריד שם, כלומר, כדי שיתרחצו בלבן במבוע יוצא מחוכמה גדולה ומרחם על ישראל. אולי אפשר היה לומר גם ים הגדול, שמערב את המלכות, את הים עם בינה. הוא נקרא גם הים הגדול מצד הקו האמצעי. פירוש. כי אומר לעיל, וכד יתגלי החברה. וכולי, קולינו גוונין לא משתקחין ומשתקין לטאטה. וכן ובגין כך הסתלקו כל מראון, לסומקה ואוחמה דהינו תאומין לכחדה וכולי, מתערבין דה בדה. משום שסומקה ואוחמה, בגלל שהאדום והשחור מתערבים, זה בזה הם נקראים שתי דמעות, מלשון המדמע והמנסך. אומרת דמעות זה מלשון עירוב, כמו מדמע. בסומקה ואוחמה, שרן טרן דימין, באדום ובשחור שורות שתי דמעות. דהיינו בשעה שנגלה להם הלבן מעין דרך חנפין, מעין של ערך חנפין, אז מסתלקים סומקה ואוחמה ומתערבים זה בזה. בסוד הכתוב שכולם מתאימות ושכולם אין בהם, ונעשים שתי דמעות. זה שכותב כאן, וחד בא יקוצ'ה דקוצ'ין, שהוא ערך חנפין, לרחם על ישראל. אחית תרי דימין. שם אדום ושחור מעיני זירנפין. על ידי זה שמשפיע אליו מלבן שבעין הפקיחה שלו. מי זה עין הפקיחה למדנו? מה? נכון. עין דרך חנפין. ואין מסתלקות ומתערבות זו בזו בתוך הים הגדול. שהוא הבינה. כן, הוא מפרש את הים הגדול כבינה. ואז מתגלה הערת החוכמה לישראל. זה שכתוב, דיסטחון, יצחון, בחברה, במבוע, דנפיק בחוכמתה רבה, שעל ידי רחיצת העיניים בלבן, דאין אריחנפין, הנה נעשות למבוע, שיוצאות ממנו חוכמה גדולה, ובזה נמצא שמרחם על ישראל, אז בשביל מה צריך את בית הטיפות הללו? הופכים את בית הטיפות האלו של הדינים למבוע, כמו בור שעכשיו הופך להיות בור שנובע במים. איך הדין יכול לנבע במים? כי הוא פועל בהשפעה. וכאשר הוא פועל בהשפעה, אז הוא משפיע את המקור הזה. אם כך אנחנו רואים פה שיש לנו מציאות של השגחה עליונה, ממקום החוכמה, שהיא פקיחו דיינין, בכל ג' הגוונים וגוון השחור, והשחור אדום לבן וירוק. וכאשר אנחנו רוחצים את הכל בלבן של ערך חנפין, בחסד הגדול, אז כל הגוונים האחרים
הם מתבטלים ללבן, הם קצובות, יש בהם פרטים, אבל אם כך את העין שלנו, צריכים לראות דרך האמונה הגדולה, דרך תת המודע השלם שלנו. ואם דרך זה נראה, אז נוכל להיות שלמים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, אילו דינים קיימים בעין? שאלה שנייה, מדוע דינים אלה מתבטלים? שאלה שלישית, מדוע צריך לרחוץ בחלב, דיינו בלבן, של ערך אנפין? ומה זה אומר מבחינה נפשית? עד כאן היום, תודה רבה. עכשיו נעבור לשיעור השקפה.